מה זה? מה זה התעודה הזאת? את מוכנה להגיד לי? מה זה? מתמטיקה? מעולה? ספרות? מצוין? התנהגות למופת? אוקיי, תקשיבי לי ותקשיבי לי טוב. מי את? ומה עשית עם הילדה שלי רוני? מצחיק מאוד, אבא. אתה זוכר שהבטחת לי שאם אני אשפר את הציונים שלי, תקנה לי אופניים? לא. אז תרשה לי לרענן את זיכרונך, אבא. ועכשיו כשהבאתי תעודה מעולה... כל כך מעולה שזה מעורר חשד. מה זאת אומרת חשד? מה זאת אומרת חשד? התנהגות למופת? הבת העקשנית שלי שלא מוכנה אף פעם לעשות מה שאומרים לה? אני תמיד עושה מה שמבוגרים אחרים אומרים לי לעשות. כן, ואת רוצה להגיד לי שאת מסוגלת לשבת שעה שלמה בכיתה בלי שיהיה לך מה להגיד על כל דבר? אז תרשה לי להגיד משהו בעניין האופניים? ותסלחי לי, גאונית קטנה שלי. כן. אבל ממי פתאום ירשתי את הגנים האלה של המתמטיקה? ממי? מאמא שלך הגאונית שבקושי סיימה חטיבת ביניים? ממני שסיימתי בית ספר יסודי רק בגלל שתודה איתי הייתה מורה להתעמלות בבית ספר? ממי? פתאום גאונית במתמטיקה? אבא, אל תעביר נושא, אוקיי? אני רוצה אופניים ואני אקבל אופניים. רונקילי, תשמעי, אני לא רוצה להישמע כמו אמא שלי, אבל כשסוף סוף יש לנו מישהו במשפחה עם ראש, לא חבל לסכן אותו? אבא, אני אחבוש קסדה. בשביל מה קסדה? הרי אין לך אופניים. אבא, אני רוצה אופניים, אני אקבל אופניים ואני מאוד רוצה אופניים. רוני מנדלבאום! התנהגות למופת! רוני? כן. את זוכרת שהבטחתי לך אופניים? כן? אז... טאדאם! מה זה? תפתחי. זה קצת קטן מדי כדי שזה יהיה אופניים. תפתחי, אני מבטיח לך שלא תתאכזבי. נו, גם אין איזה רעש של אופניים, אבא. בסדר, אז אני אפתח, טוב? אני מאוד אוהב לפתוח חשופות, אני אוהב את הרעש של הנייר בסדר. וואי! אני לא מאמין! זה ספר השיאים של גיל שנת 96! וואו. מה את מזלזלת? זה היה במבצע? אנשים עבדו מאוד קשה כדי להיכנס לספר הזה, שיהיה לך ברור. הנה, בבקשה, לדוגמה. הנה, בבקשה. מר ג'ונס לעס אותו מסטיק במשך 55 שנה! וואו. רגע, מי נכנס לספר השיאים? המסטיק או מר ג'ונס? רוני מנדלבאום! התנהגות למופת! נו, רוני. את לא מדברת. אני יכול לחיות עם זה? אני בטוח שחשבון הטלפון יכול להסתדר עם זה מצוין. אבא הכי מעצבן בעולם. אני. את סגורה על זה? כן, מצוין. את יכולה להמליץ על ספר השיאים? בסדר, אופניים. אני יודע שאני הבטחתי לך אופניים ואני צריך לפצות אותך במתנה גדולה. מאוד גדולה. ענקית. מה את אומרת? שאני אכניס אותך לספר השיאים. אוקיי. אז אם אנחנו כבר מדברים על זה, מה את אומרת על קציצת הבשר הכי גדולה בעולם, שנקרא לה רוני? את צודקת? נקרא לה אמא. רוני מנדלבאום! התנהגות מופת! טוב, בשביל שהקציצה הזאת תצא ממש, אבל ממש גדולה, אני יכול להוסיף קצת שמרים. שמרים? להמבורגר? קצת שמרים, מה זה כבר יכול להזיק? אני שנים אוכל את העוגות שמרים של אמא שלך ועד היום, חוץ מכמה שיניים שבורות ואיזה בוין שבורה מפעם שחתיכה קטנה נפל לי על הרגל. נשארתי בחיים? סליחה, אבל אתה לא מכניס שום שמרים לשום המבורגר. מה אכפת לך? עד עכשיו את בכלל התנגדת לכל הרעיון? נכון, אבל זה לא אומר שעכשיו אתה יכול לתחמן ולהוסיף שמרים. זה לא חוקי, זה לא ישר וזה לא הוגן. תסלחי לי, אני בטוחה שאת הבת שלי. זה לפחות מה שאימא שלי אומרת. רוני מנדלבאום! התנהגות למופת! יואו.